למה לא פיתה את זה? כי אני רוצה להשוויץ בך. אוי, רגע, עוד פעם זה ברח לנו? וואו, זה מילה ארוכה, בואי נראה אם את מצליחה. מישהו? יכולה לשמוע, אני לא אומרת שאת לא יכולה לשמוע את המילה, אפשר? יש שתי אסים. כאילו אני כבר לוחצת אפשר שולחן? אין פה שני אסים. אל תדאגי. אבל את קרובה. את קרובה. זה טעויות טובות, טעויות שמלמדות אותך. אני אוהב טעויות כאלה. שוב טעות מלמדת. יש! אני אגלה לך עכשיו איזשהו חוק שתגידי יואו, זה כזה פשוט, זה כזה קל. יש באנגלית עוד אי שהיא מלא פעמים, מלא מלא פעמים, היא נשארת שקטה, וכשהיא שקטה היא בסוף. אז המילה הזאת מורכבת משתי מילים, מסם ווואן. מבינה? אז יש פה סם ווואן, ופעמיים עוד אי היא בסוף המילה. והיא נשארת שקטה. נכון? רגע, חכי שנייה, בואי נצא מהמצב הזה של שיתוף המסך, ואני רוצה להראות לך ממש את הקטע הזה. באנגלית, מלא פעמים מרכיבים מילה אחת משתי מילים. כמו למשל, לא יודעת, sun, shine. sun, מה זה sun? שמש. ושיין זה כאילו קורנת. כן, מה השמש עושה? שמש is shining, היא קורנת. אז sun, shine זה קרן שמש. יש לי תלמידה בשם לור, שככה אני קוראת לה, סנשיין. איך קוראים לה? לור, אבל זה לא קשור לשם שלה. היא פשוט, אני כל כך אוהבת אותה שהמצאתי בשביל השם חיבה, סנשיין. כן. אז סנשיין, לקחתי שתי מילים וחיברתי. את יכולה לראות שיש גם פה עוד שקטה? אי שקטה, את מוצאת אותה? אי. נכון. כל הכבוד, יש פה אי בסוף שהיא שקטה. כן, אז כשאני רוצה להגיד שיין, אז יש בסוף אי שקטה. אז בואו נסתכל על המילה סם ווואן. סם. זה איזושהי כמות, מישהו, משהו, איזושהי כמות מסוימת של משהו. ומה זו המילה השנייה? מה הפירוש שלה? עכשיו. תנסי שוב. מה הפירוש של one? אחד. בדיוק. אז כאילו, מישהו אחד. מישהו. או משהו אחד. Some one. לקחו שתי מילים וחיברו אותן. ואז יצא מילה אחת. אוקיי, זה פשוט חשוב לי שהראש שלך כבר יתרגל לראות את החיבורים האלו. יאללה, בואי נחזור למסך שלנו, ותלחצי על, רגע, אני אתן לך אישור לשלוט לי בעבר. יאללה. נקסט. מילה הבאה. נקסט. אוקיי.
יכול הפחית, נראה לי כן, אבל לא מפחית. אבל אומרים, כאן, אפל. פה גדול, כאן. כי אם את אומרת כן, זה עם אי. אבל אם את אומרת כאן, זה עם אה. אוקיי. איפה אין? איפה אין? אגב, זה הולך פה לפי ABC. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. טוב, שזה. אני פשוט מציעה שנמשיך לשחק במשחק הזה בשיעור הבא. כי זה כיף, ואת פשוט יודעת לעשות את זה מדהים ומעולה. ו... Truck found a lot of bear. Now, your butterfly little, this bird, but who can someone? מגניב, רגע, זה לא מילים של שיר? זה נראה לי של הסיפור. זה של הסיפור. איזה סיפור זה? של הכלב. אוקיי, יואו, אז עכשיו יכול להיות, מה זה מגניב לפתוח את הספר? את זוכרת איך קוראים לספר הזה? לא, אבל זה כתוב לי במחברת. יאללה. תגידי לי. רוצה לעלות. קוראים לרבה ורקום. איפה אתה עושה את זה? אולי בעברית? מזכרית והדובון העבוד. I see, אוקיי. Thank you for helping, תודה על העזרה. זה היה אצלך כל הזמן ואתה אמרת לי, זה לא קודם. מה? זה היה אצלך כל הזמן אבל לא הבנתי איך זה. לא הבנתי מה עכשיו, מה מלמלת לך? מה זה מלמלת לך? מזמן. מזמן זה היה, את אומרת? לא, זה היה עכשיו. וואי, למה אני שומעת לך ככה? לא יודעת, כנראה בעיות אינטרנט. לא, כאילו אני שומעת... את עצמי פעמיים. כן. את רוצה, כאילו, את יכולה להיכנס ולצאת שוב. כאילו, הפוך, לצאת ולהיכנס לכיתה, אם את רוצה. יאללה. ליאור תלמידה מקסימה שלי, חכמה ומצליחה, איפה את? לא רואים אותך. תדליקי מצלמה. מה את אומרת? את שומעת את עצמך פעמיים עדיין? Twice? No. No. We did it! עשית את זה. Good job. טוב, אז יש לנו פה ספר. בואי תקריא לנו את הכותרת. Biscuit in the last bedroom. תרגום. Biscuit והדובון האבוד. Thank you very much. טוב, אני יכולה פשוט לשבת ככה בסבבה, את תקריאי לי את הספר ותתרגמי לי אותו? יאללה. את קוראת עמוד באנגלית, ואז את, נגיד ואני לא יודעת אנגלית, אז את קוראת לי, מקריאה לי באנגלית ומתרגמת לי. ואני בזמן הזה שותה קפה בסבבה. אוקיי.
אוקיי, אז ווף ווף, what do you see בסקוויט? אז ווף ווף, מה אתה רואה בסקוויט? This is a bear, woof woof. זה ציפור, woof woof. Bird, בוא נגיד את המילה הזאת יפה. Bird, bird. Bear. Okay, next. It's a bat butterfly, woof woof. וגם butterfly, כאילו פרפר. כן, וגם פרפר. Someone looks like a who describes it is a teddy bear or fish. Describes him as a dubon. It's a dubon, because every time he asked him, is this a parpar, is this a... He said, no, it is a teddy bear. Let's see the building of the court. Here, המילה הראשונה היא בשאלה, המילה הראשונה היא מה? וואי, נראה לי זה נתקע. היום יש לנו אתגרים טכניים. אוי, הנה חזרת. יופי. בואי תגידי לי, מה המילה הראשונה במשפט? כן, מה המילה הראשונה במשפט? מה המילה הראשונה? בעיות טכניות. למה את עושה לי את זה? סבבה, איז, גוד ג'אב. איז. אז כששואלים, אז קודם אומרים איז, אבל כשעונים, אומרים דווקא it is. לא is it, it is. זה הפוך. איזה קטע. נגיד אני יכולה לשאול אותך, נגיד אני יכולה, לא יודעת, לעלות עכשיו לפה איזושהי תמונה, בואי נתרגל את זה, בא לי לתרגל את זה איתך. רגע, נגיד. אה, למה אני צריכה? אני יכולה להסתכל בספר. בואי נראה. נגיד אני מצביעה עליה, ואני שואלת אותך שאלה. מוכנה? Is it a boy? Is it a boy? It is a... girl? איזה יפה, אני לא יכולה איתך, oh my god. יאללה, עברנו את זה. פשוט בא לי להמשיך לשמוע אותך קוראת, כי את קוראת כל כך יפה. אז הנה אנחנו פה. סליחה שהפרעתי לך בכלל. יאללה, תמשיכי. הנה אנחנו פה. כן, בעיות טכניות, אבל לא נורא. Someone was talking. Someone lost a teddy bear. Who can it be? Woof woof. Who can it be? שכחת? כן. מתוקה. אז תגידי, פגעת, אני שכחתי, תגידי, I forgot. מה? I forgot. I forgot. כי forget זה לשכוח, forgot זה שכחתי. I forgot. אז תקבלי נקודה על זה שאת מדברת באנגלית, את אומרת I forgot, זה באנגלית, אז עדיין את מקבלת נקודות על זה. Someone זה מישהו. אז מה היא אומרת הילדה פה? מישהו? מה? מישהו.
לא חושבת שזה מישהו. זוכרת מה הפירוש של לוסט? הכותרת היא... מישהו עבוד. או אם זה פעולה, מישהו איבד. אז מישהו איבד דובון. את הדובון. ואז היא שואלת, who can it be? מי זה יכול להיות? מדהים. כן, מי זה יכול להיות? אני לא רוצה להמשיך איתך את הסיפור הזה, כי את פשוט קוראת מושלם ואת כבר יודעת פה הכל. אני רוצה שאולי, בוא לך להקליט לי סרטון, את מקריאה את כל הסיפור כזה כאילו חלק. אוקיי, אני באה. כן, יש. אז תעשי לי סרטון מגניב, אני אפילו אעשה לו עריכה, אני אעשה אותו מגניב כזה. עושה לו פילטרים כזה, כאילו, נעשה סרטון מגניב. את תצלמי ואני אעשה לו עריכה. טוב, יש לנו עוד 5 דקות, אפילו קצת פחות. אני רוצה להתחיל איתך עוד משהו, אני רוצה להתחיל לרוץ איתך על החומר. לרוץ, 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 כי התקדמת הרבה. בואו נראה כמה שיעורים עד עכשיו עשינו. רגע, בוא נראה, אני בודקת. וואי, זה כולה שיעור 5 שלנו. ממש, ובזמן כל כך קצר התקדמת מלא. אז יאללה, אז אני רוצה לרוץ איתך. אני שולחת לך כרטיסיות קריאה. אוקיי. מה זה אומר כרטיסיות קריאה? כרטיסיות קריאה זה משפחות... אמרת משהו? כרטיסיות קריאה זה משפחות של מילים שפשוט צריך להכיר. כל משפחה והצליל שלה. זאת משפחה של לכל המילים יש אי ואי. ואי ואי ביחד עושות איזשהו צליל. בוא נראה אם את מצליחה לקרוא את המילים האלו. פה. אז את זה רק מושלם ולא היית צריכה את זה בכלל. אבל בואי נראה אם פה, אם את יודעת מה הצליל שעושות E ו-A ביחד. בואי תמשיכי לקרוא. אז תעצרי, ופה את כן צריכה אותי, סוף סוף. סוף סוף אני יכולה ללמד אותך משהו. תודה רבה באמת. אז כי הכל את יודעת, אז אני אומרת, אז בסדר, אז בשביל מה את באה לשיעור? אם את כבר יודעת כל כך הרבה. אז סוף סוף, סוף סוף אני יכולה להרגיש יעילה ומועילה. אז המשפחת מילים הזאת, E ו-A, עושות גם E. ממש כמו E ו-E, אז גם פה E. אז כולם פה E. מה הקטע? אנגלית זה הקטע, זה מוזר, אבל זה כיף. אז יאללה, אם זה אי, אז איך תקריא את המילה הראשונה? סקרים. מדהים. טים. וביר. דיר, מדהים. זה אותו דבר. מה לגבי O ו-O את מכירה? מה שתי אותיות אלו עושות ביחד? גוד, רפור, או. מדהים. בואו נלך למשהו קצת יותר קשה, קצת יותר מאתגר. O ו-U, איך תקראי את המילה הראשונה? איזה ילדה אמיצה, את פשוט, פשוט צוללת לתוך זה, ולא אכפת לך לטעות, וזה מדהים. מי שלא אכפת לו לטעות, לומד, ולא מפחד ללמוד, אז מדהים. אז האומץ הזה הוספתי לך נקודה. ושוב פעם אני יכולה לספר לך, רגע, את נתקעת אצלי, אז רוצה לוודא שאת שומעת. אני שומעת, כן. אז... אאו, שתי אותיות האלה ביחד עושות אאו, אז
מאוס. כן. תמשיכי. האוס, לאוד. עצרי, עצרי, הבנו אותך, הבנו שהבנת את זה. You got it! תפסת את זה. מה אני רוצה שתעשי בבית? בבית אני שולחת לך הקלטה שלי, שאני מקריאה את המילים האלו, ואת גם יושבת עם כוס קפה, סתם לא עם כוס קפה, עם כוס של משהו חלם ומשהו שאת אוהבת, ופשוט חוזרת אחריי. אבל בזמן שאת חוזרת אחריי, אחרי ההקלטה שלי, את גם עוקבת. אז נגיד אני עושה את זה עכשיו עם הספוטלייט שלי, כן? עם הגולה האדומה הזאת. אז נגיד אני בהקלטה אומרת אקשן, ואת אומרת אקשן, אני בהקלטה אומרת מושן, איך זה? נו, זה מוזר, אמרתי לך, מוזר באנגלית אומרים weird. נכתוב לך את המילה הזאת, אנחנו נשתמש בה מלא. weird, מוזר. אז אומרים מוזר אבל אמת, weird but true. מוזר, כן, זה כל כך נכון בשביל אנגלית, מוזר אבל ככה זה, מוזר אבל אמת, weird but true. בואי נוריד את זה שזה לא ישיח את דעתנו. אז בואי עכשיו נדגים את זה, אני קוראת ואת חוזרת אחריי. אקשן. אקשן. מושן. מושן. ויקיישן. ויקיישן. סטיישן. סטיישן. בסדר, וכן הלאה. אז אני אשלח לך את ההקלטה, ופשוט תעשית מבחינתי כל יום לפני השינה, זה 3 דקות. ההקלטה היא 3 דקות. אז את פשוט חוזרת אחריי, 3 דקות לפני שינה, ואת מסודרת. אז אני אשלח לך את זה. יצא לך להתאמן על השיר? I'm a big, big girl in a big, big world. ככה, ככה, אז את רוצה לעשות פדיחות כשאת באה לבקר אותי בנהריה, ואנחנו נשאיר את זה קריוקי, אוקיי? אני יודעת. כי אני יודעת את השיר הזה בעל פה כל כך טוב, שאני מה זה, קודם כל בא לי שנשאיר אותו ביחד. כאילו אני ממש רואה את זה שאת באה, אני כזה, אנחנו יושבות. אומייגאד, יש לי עוד שיר בשבילך. ומה זה חמוד? אני אשמיע לך אותו פה קצת, ואני אראה לך אותו גם, יש לו קליפים חמודים כאלה. קצת, יש לי פה. מה נראה? לא, אני לא רוצה פרסומות. בואי, נעשה את זה אחרת. אנחנו קצת באיחור, אבל אנחנו פשוט, אני כל כך נהנית איתך שבא לי לתת לך עוד כמה דקות של שיעור. Stuck in the middle of the sea, I sail the world to find you. If you can find yourself lost in the dark and you can't see, I need the light to get you. אז תראי מה אנחנו נעשה. את הולכת לשחק משחקים עם המילים מהשיר הזה, כמו שעשית עם המילים מהספר. נכון? אוקיי. ככה אותו דבר, רגע, אני מעתיקה, ככה אותו דבר תעשי עם המילים מהשיר הזה. ואז יש לנו כבר ברפרטואר, יהיה לנו ברפרטואר שלנו, במחסן שלנו, כבר 2 שירים לשיר ביחד כשאת באה אליי, ואנחנו עושות שיעור לייב ולא שיעור אונליין.
אז שלחתי את זה. עוד אמרתי לך לעשות כרטיסיות קריאה, נכון? אני אשלח לך בהמשך. וזהו. ונראה לי נפרדות. אז להעתיק את השיר למחברת? וואי, כן. ותדביקי מדבקות יפות ותשלחי לי. כן? יאללה, מגניב. אז נפרדות. היה לי ממש כיף. I had fun. איפה נעלמת לי? דווקא בפרידה נעלמת לי? תחזרי אליי. אז I had fun, היה לי כיף. אם היה לך כיף, את יכולה להגיד את זה, ואם לא היה לך כיף, את יכולה להגיד I haven't fun. I hadn't. I had fun. You had fun? Yeah. Thank you. Bye. Bye. Bye-bye.